שלום לכם, בוקר טוב, אנחנו ביום בכנסת של יום רביעי, שלום יובל קרני. בוקר טוב, נדב אלימלך, מה נשמע? אני בסדר גמור, שני דיונים חשובים יש לנו היום כאן בכנסת, אנחנו נעסוק בהם היום, אבל קודם נדבר על דיוני ועדת החוקה והמשפט של הכנסת, כן? שאתמול, כן. נכון מאוד. הקרב בין קריב, גלעד קריב, ליושב ראש הוועדה, שמחה רוטמן, הנה. לא הבנתי, אתה בעד מלחמת אזרחים? אתה תומך באמירה שצריך להיות פה מלחמת אזרחים? או טנקים? או כיתופיורים? אף אחד לא אמר שצריכה להיות פה מלחמת אזרחים, בדיוק להפך. סליחה, חברי מרץ קראו למרי אזרחי בצורה ברורה. אתה רוצה ציטוט? אף אחד לא קרא למלחמת אזרחים. אף אחד. אף אחד לא קרא למלחמת אזרחים. איך נאמר? היו מי שקראו למרי אזרחי. חבר כנסת לשעבר. כן, לא, אני אומר... יאיר גולן. כן, לא, אני מדבר, הכוונה כמובן פה מחברי הכנסת בכנסת. נשים רגע את יאיר גולן בצד. לא צריך לדבר על מרי אזרחי או על מרד אזרחי, אבל השיח הזה קיים, הוא כבר פה. כרגע כולם עסוקים בהחלפת האשמות מי זה שהתחיל עם מרי אזרחי או מרד אזרחי. צריך לומר שזה שיח מאוד מאוד מסוכן. במידה רבה זה גם אפילו שיח עצוב. כי זה מראה שהדמוקרטיה שלנו היא דמוקרטיה אפילו שברירית, כן. שיש דברים שיכולים באמת להם עליה. אומר אתמול חבר הכנסת צביקה פוגל, צריך לעצור עם בוגדים את ראש הממשלה לשעבר, את יאיר לפיד, את בני גנץ, נשיא המדינה נאלץ אתמול להתערב, והוא כותב שהוא לא ייתן לפגוע בערכי מגילת העצמאות, ואומר לנבחרי הציבור שלנו, גלו איפוק ואחריות, וגם לאזרחי המדינה. נדמה, יובל, שאנחנו נמצאים כבר בסחרור הזה, נדמה שאנחנו באמת נמצאים במצב שקשה מאוד לפחות לי לראות מתי הוא יעצר ואיך הוא יעצר. אז תראה, אין ספק שאנחנו נמצאים במדרון חלקלק. הבעיה בדברים האלה, נדב, זה שאנחנו מתחילים אירוע, נכנסים איזושהי תקופה, שאתה יודע איך אתה נכנס אליה, אתה לא יודע איך תצא ממנה. החברה הישראלית היא גם ככה חברה שסועה, פצועה, עברה פה חמש מערכות בחירות מאוד צוערות, ולכן צריך להיות, לגלות מאוד מאוד אחריות שמדברים עליה במונחים כאלה, ואני חושב שבסך הכל התקופה שאנחנו חווים אותה היא תקופה לא טובה למדינת ישראל. כן, תקופה בהחלט לא טובה, וכמו שאמרתי, צריך לדעת ולראות מי עוצר את המדרון החלקה הזה. אולי תדע, אולי תדע מה, אולי באמת נשיא המדינה לוקח עכשיו אחריות, מה, לדבר... מה הוא יכול לעשות אבל? לקחת אחריות, לדבר עם שני הצדדים, להוריד את הגובה להבות, לנסות להגיע לשיח קצת אחר. אתה חושב שזה יעזור, יובל? לא יודע, אבל חובתו... אבל עדיף שיעשה זאת. חובתו לעשות את זה, וטוב שהוא עושה את זה. זה אין ספק. מה, אם הוא הצליח או לא הצליח, אנחנו נראה. בוא נדבר על ועדת הפנים והגנת הסביבה, היא תדון בעוד שעה קלה ברפורמה ברישוי העסקים, שנכנסה לתוקף בשנת 2016, והייתה אמורה להקל על כ-20 בתי עסק בישראל. אומרים עכשיו שלום... 20,000, סליחה, כן. כמובן, כמובן. אומרים עכשיו שלום לנתנאל איימן, מנהל אגף הכלכלה בהתאחדות התעשיינים, שלום. בוקר טוב, שלום. אז בוא תסביר לנו באמת מה הרפורמה הזאת שדיברו עליה ב-2016, כדי באמת להקל על אלפי בתי עסק שרוצים לפתוח עסק, ואתה יודע, לפעמים נופלים בנבחי הבירוקרטיה. ראינו לא מזמן, אגב, קמפיין של משרד הפנים, איך לעשות את זה ככה במקום אחד. אז הרפורמה כן עובדת, כן הצליחה או לא הצליחה? הרפורמה בעצם, המטרה שלה הייתה, כמו שאמרת, להקל על העסקים, בעיקר על עסקים קטנים, והיו לה כמה שלבים, במובן שהיא חילקה את העסקים, אחד לפי הגודל של העסק, ושתיים לפי הסיווגים שלהם. ובאמת בעסקים מאוד קטנים, אז עברו למה שנקרא למסלול של תצהיר. במסלול של תצהיר זה אומר שלא מגיע אליך איש מהרשות המקומית לבדוק את העסק או מהרגולטור, כן. אלא אתה יכול על סמך הצהרה, נגיד שאתה עומד ברישיון עסק. תגיד, אבל אני חייב לשאול אותך, אני חייב לשאול אותך, נתנאל, הרי כולנו הרי נגד בירוקרטיה ורוצים למנוע באמת כמה שפחות להטיש את האזרח או את בעל העסק, אבל בישראל, אתה יודע, לתת הצהרה שאתה עומד בתנאים ובסטנדרטים, הרי זה לא אמריקה, זה לא מקומות אחרים שבהם למילה יש מילה, ואנחנו מכירים את הישראלים ככה, אוהבים לחפף. לא, אז אני אחלק את זה שתיים. קודם כל אני אגיד על צד של הממשלה, ואז אני אענה בפורט לשאלה שלך. אוקיי. אחד, הצד של הממשלה, כשאתה אומר, התצהיר, אז אתה שואל על בסיס מה. ופה הצד של הממשלה היה צריך לקבוע מה שאנחנו קוראים מפרטים אחידים, צ'קליסט מסודר, כמו שאתה עושה טסט לאוטו, שעל פיו אלו הכללים שהעסקים היו צריכים לעמוד בהם. כן. ויש לנו ויכוח לכל העסקים בממשלה על מה בעצם... מה צריך להיות כתוב שם?
כי אפשר להגיד שכל העסקים יעשו הכל, ואפשר להגיד שהם לא יעשו כלום, וכמובן שהאמת היא איפשהו באמצע. והיום זה כתוב לדעתנו בצורה מחמירה, כשזה כתוב, לא תמיד זה כתוב. וספציפית לשאלה שלך, ברגע שיש לי את אותו מפרט אחיד, את אותו צ'קליסט, והאחריות בעצם צריכה להיות על בעל העסק, ואנחנו אומרים, תבוא אליי באכיפה. זאת אומרת, אם עושים בדיקות מדגמיות, או על סמך פרופילים, או על סמך מודיעין, לא משנה, ואומרים, ברגע שאתה עברת עבירה, לדוגמה, צערת שיש לך מטפים בעסק, ואין לך באמת מטפים בעסק, אז תעניש אותו, אבל לא מראש שאני נותן איזשהו שיקול דעת לפקידים לבוא ולעשות בעסק כל שנה דרישות מתחלפות או דרישות לא ברורות. כן. אתה יכול להסביר לנו על מה הדיון היום בוועדת הכלכלה? מה המטרה בעצם של הדיון בנושא הזה? אני מניח שהדיון יעסוק פחות או יותר בשני הסעיפים האלה. זאת אומרת, קודם כל, איפה אנחנו עומדים מבחינת השלבים השונים, מי נמצא בשלבים, אילו עסקים נמצאים בשלבים שונים, אם זה הצהרה, אם זה תהליך רישוי מקל, אם זה תהליך רישוי מלא וכדומה. אנחנו מתכוונים לעלות מהצד שלנו באמת על זה שהרפורמה כמסגרת היא רפורמה מצוינת שהממשלה עשתה, אבל עדיין יש לנו עוד הרבה מה לעשות בשביל לבחון את התנאים עצמם. מה כתוב בתוך הדרישות של הממשלה לעסקים, ופה אני חושב, וגם, אתה יודע, וגם הסטטיסטיקות מראות את זה, שאנחנו מחמירים בהרבה הרבה יותר ממדינות ה-OECD. כן, אני רוצה לשאול אותך, גם אתמול התקיים כאן בוועדת הכספים של הכנסת, דיון, גם אתם השתתפתם בו, על גל ההתפטרויות הצפוי, הפיתורים יותר נכון, על יוקר המחיה, גם על עניין של העיקולים ששר האוצר מבקש ברשות המיסים של מענקי הקורונה. נדמה, אתה יודע, שהנושא הכלכלי לא נמצא בסדר היום, אתה יודע, יש משהו אחר שנמצא בסדר היום. יש רפורמות ומהפכות יותר חשובות כנראה. אחרות כנראה, אבל זה נושא לא פחות חשוב, ואנחנו רוצים לשמוע אתכם בעניין הזה. לכן טוב שבאמת שוועדת הכספים קיימה את הדיון הזה. תראה, מבחינת שוק העבודה, ההבטלה היום היא אמנם טיפה עלתה, אבל היא עדיין נמוכה באופן יחסי. אנחנו נמצאים על קצת יותר מ-4% הבטלה, כמובן שכל בן אדם הוא עולם ומלואו, אני מדבר על הסטטיסטיקה. אנחנו כן אומרים, אנחנו נמצאים במצב שנדלקים לנו המון אורות אדומים. זאת אומרת, אנחנו רואים שהצמיחה מתחילה לרדת, אנחנו רואים שיותר חברות מתחילות לפטר, אנחנו רואים שבעולם, בדיוק היום יצא סטטיסטיקה חדשה, יותר כל תחזית של הבנק העולמי שצפוי מיתון או העתה בעולם, ואנחנו כמובן תלויים בעולם במסחר שלנו ובהייטק ובעוד הרבה תחומים אחרים. ולכן, אני אומר, לפני שאנחנו יורדים מהצוק, אנחנו צריכים לעצור שנייה ולראות איך אפשר לחזק את הסביבה העסקית, איך אפשר להפחית עלויות, להפחית בירוקרטיה, איך אנחנו יכולים, יש גם לבנק ישראל תפקיד, כי הוא ממשיך להעלות את הריבית, כאילו אנחנו נמצאים במצב מצוין, למרות שמתחילים להידלק נורות אדומים. ובעצם אנחנו אומרים, צריך לעשות איזושהי תוכנית שתקבל ביטוי בתקציב ובוועדות הכנסת, כן. על איך אנחנו בעצם משפרים את הסביבה העסקית בשביל לא להגיע למצב של אבטלה המונית. כן, נתנאל היימן, מנהל אגף כלכלה בהתאחדות התעשיינים. תודה רבה לך על הדברים האלה, בהצלחה, להתראות. תודה. מכאן אנחנו עוברים, אתה יודע, לדבר אולי הגדול בימים האחרונים, וכנראה שילווה אותנו עוד הרבה, הרפורמה במערכת המשפט של שר המשפטים יריב לוין. היום הוא יגיע לוועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, שתיפגש לישיבה, למעשה, להצהרת כוונות. לאן הולכת הרפורמה הזו, מה התהליך של הרפורמה הזו, כשבשלב הראשון חקיקת חוק היועמ"שים. אז זהו, צריך לומר שהרפורמה היא רפורמה כללית למערכת המשפט, כרגע נקודתית, מתעסקים עם הדבר לכאורה, אתה יודע, כאילו הקל יותר, הפשוט יותר, רפורמת היועצים המשפטיים, שהם יהיו במסגרת, מה שנקרא, משרת אמון. לכאורה הוא קל, אבל הוא משפיע רבות, צריך לחלוטין, לומר. לחלוטין, על פעילותם של השרים. כן. משרד היועץ המשפטי לממשלה, כל משרד למעשה, יהיה משרד אמון של השר או השרה. ומצטרף אלינו עכשיו עורך דין יהודה שפר, לשעבר המשנה לפרקליט המדינה, שלום. בוקר טוב. עד כמה זה דרמטי ששר או שרה ממנים את היועץ המשפטי למשרד? כמשרד אמון, כמובן. כמשרד אמון, בוודאי. תראו, קודם כל, לגבי הדיון שיהיה הבוקר, אני ממש מקווה שהמנהיגות הנוכחית תתעשת ותפעל
השגת הסכמה רחבה בכנסת לרפורמה. אפשר באמצעות פשרות, וצריך להתפשר לפעמים בחיים. לצאת עם לא כל תו אתם בידם, אם יסכימו להתפשר בנקודה כזאת או אחרת, בכל ארבעת הרכיבים של הרפורמה, אפשר להגיע להסכמה רחבה בכנסת. אז רגע, עורך דין יהודה שפר, אני חייב להגיד לך, הרי מה שאתה אומר עכשיו גם הציע בני גנץ, יושב ראש המחנה הממלכתי, ובמילים בוטות שלי אני אומר כך, ראש הממשלה נתניהו די נפנף אותו עם ההצעה הזאת, ואמר, אתם רוצים להשמיע את דעתכם, רוצים להגיע להסכמות, להבנות, יש את ועדת החוקה, זו הוועדה שמתכנסת היום. בואו תשמעו לך. אני אשאל, עד כמה ועדת החוקה אפשר באמת לדון בה בכובד ראש בעניין הזה? לכן אני מאיר מה שאני מאיר, כי השאלה באיזה גישה באים, אם באים לקיים דיון, חייבים לקיים דיון, אז אם זה דיון לשם דיון, אולי לתקן פה פסיק, שם פסיק, זה לא מה שאני מתכוון. אני מתכוון את זה שכשמשנים את כללי המשחק, והשינוי הוא לדורות, הוא לעשרות שנים קדימה, לא עושים שינוי שאתה עכשיו מחוקק, ויבוא, תבוא הממשלה הבאה עוד 4 שנים ותחוקק הפוך. מנסים להגיע להסכמה רחבה, שתחזיק מעמד כמה עשרות שנים. זה טבעם של הסדרים חוקתיים. אחרי שאמרנו את זה, בואו נתייחס לשאלה של היועצים המשפטיים. היועץ המשפטי, היועצים המשפטיים משכו הרבה אש בשנים האחרונות, ויכול להיות שבצדק, יכול להיות שהיו מקרים שבהם מצרו יותר מדי את תפקידם של... תפקודם של השרים, מה שנקרא, כן. עוד פעם, לא שומעתי? לא, אני אומר, הצרו את צעדיהם של השרים, מה שנקרא. במילים אחרות, לא נתנו להם לעבוד, לא נתנו להם למשול, כמו שאתם אומרים. להשקפתי, יועץ משפטי צריך למצוא איך כן ליישם את המדיניות של השר או של המנכ״ל, ולא איך להסביר לו איך, מה הבעיות במדיניות. אני מכן מסכים לרוח הזאת, אבל מה שמציעים כאן הוא הרבה מדי ורחוק מדי. כי יועץ משפטי הוא דמות מפתח במשרד, הוא חבר בוועדת מכרזים שחולשת על מיליונים, הוא חבר בוועדות שונות בתוך המשרד, והוא אמור להיות לתת את חוות הדעת האם המעשה הוא חוקי או לא, כמו שחשב כללי, חשב במשרד, תפוף לחשב הכללי, והוא נותן את התשובה האם ההוצאה התקציבית הזאת היא במסגרת התקציב או לא. אלו אנשים שהם שומרי סף, שבסך הכל מוודאים שהשר מבצע את מה שהכנסת אמרה, כי הכנסת קובעת את החוקים, והשר כפוף לחוקים, השר לא יכול לפעול כן. אז אני רוצה לשאול אותך רגע. מה כן אפשר לעשות? אוקיי. אפשר לקבוע קדנציות ליועצים משפטיים, אפשר לקבוע שהמינוי שלהם יהיה בוועדת איתור, לא במכרז, שייתן יותר להשפעה לשר לבחור אדם כלבבו. אבל להפוך אותו למשרת אמון, כמו איזה נהג או עוזר אישי, שאתה יכול לפטר אותו בכל שנייה, ללא הנמקה, הופך אותו לעבד נרצע של השר, שיקשה מאוד עליו לעמוד מולו ולהגיד לו, אדוני, אתה פועל בניגוד לחוק, ומפר את האיזונים והבלמים שיש בשיטה שלנו. אנחנו שיטה דמוקרטית בלי איזונים ובלמים. מה שמאפיין את כל ההצעות של שר המשפטים, זה הבנה מאוד מאוד, תפיסה מאוד מאוד מצמצמת של דמוקרטיה. בעיניו דמוקרטיה זה רק בחירות כל 4 שנים. תנו לנו לעבוד, לא נעשה עבודה טובה, תחליפו אותנו. אבל האמת היא, רק עוד משפט אחד, האמת היא, והציבור חייב להבין את זה, אין דמוקרטיה בעולם שהיא כל כך חלשה כמו הדמוקרטיה הישראלית. דמוקרטיה זה גם איזונים ובלמים. ברוסיה... במה היא חלשה? רגע, אמרת משפט מעניין, עורך דין שפר, במה הדמוקרטיה שלנו כל כך חלשה? למה היא כל כך חלשה? אני מסביר. ברוסיה יש גם בחירות כל 4 שנים, ויש מנהיג מאוד פופולרי. האם מישהו חושב שהיא דמוקרטיה? התשובה לא, אין שם פרקליטות עצמאית, אין שם בית משפט עצמאי, כפועל יוצא אין חופש ביטוי, כפועל יוצא נבלני נמצא בכלא, וכולי וכולי וכולי. בכל הדמוקרטיות שעכשיו כל מיני, כמעט כל האדם שאתה מדבר איתו היום, הוא מומחה למשפט חוקתי השוואתי, והוא יספר לך שבמדינה הזאת עושים ככה, במדינה הזאת עושים ככה. אני מוכן לאמץ את ההסדר המלא מכל מדינה שמציינים, כל מדינה אירופית או כל מדינת ה-OECD. מה הכוונה? חוקה, שני בתים בפרלמנט, בית עליון ותחתון, כפיפות לאמנה האירופית לזכויות אדם, כללי אתיקה ודין משמעתי לשרים, יש עשרות מרכיבים שחסרים אצלנו, לנו אין כלום, שום איזונים ובלמים מול הכוח כמעט בלתי מוגבל של הממשלה, שגם שולטת בכנסת. Okay. הדבר היחיד שיש לנו בשיטתנו המשפטית, זה את בית המשפט העליון, שנכנס לחלל הזה, בזכותו יש לנו חופש ביטוי, בזכותו יש לנו חופש תנועה, בזכותו יש לנו כל מיני חוקים, כל מיני חירויות של אין חוק, אין חוק חופש ביטוי. הכנסת 75 שנה לא חוקקה חוק כזה. הדברים ברורים, אני מניח גם מן הסתם עורך דין יהודה שפר שאפשר להמשיך ולהרחיב על זה ככה הרבה מאוד, זמננו תם. עורך דין יהודה שפר, לשעבר המשנה לפרקליט המדינה, תודה רבה לך, להתראות. תודה.
זהו, נדב. אנחנו מגיעים לסיום, לפני שנסיים, רק נספר לצופים שלנו שאנחנו נעביר כאן בשידור ישיר את הוועדות, כמובן גם את ועדת החוקה, בשעה 11 נשדר את מליאת הכנסת, שם צפוי לעלות יובל, החוק שחוצה מפלגות בין קואליציה לאופוזיציה, בקריאה הטרומית. תקנות היוש. לא, תקנות יש עבר השבוע. החוק ששולל אזרחות של טרוריסטים שמקבלים תשלומים, זה יעלה היום במליאת הכנסת. תודה רבה לכם, תודה רבה שצפיתם, להתראות. המשך תהנים עליו.